ביצוע בדיקות סקר ראייה בקרב ילדים. בסקר שיזמה עמותת לראות, נמצא כי 41% מהילדים שנבדקו השנה התגלו כסובלים מקוצר ראייה, וזה נתון די מדהיג, אם יורשה לי. איתנו בנושא דוקטור אלווית וולף, מומחית ברפואת עיניים של ילדים ומומחית לפזילה, המרכז הרפואי כרמל. את הולכת לדבר איתנו על חשיבות ביצוע הבדיקה, ואיך זה גם יכול למנוע מצבים כמו עין עצלה. שלום. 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 אלווית, רק נאמר, זה סוג של ציפור, נכון? לא טעינו בשם. מה זה הנתון המדאיג הזה? נכון, זה נתון מדאיג. כמה הוא חריג ביחס לשנים האחרונות, לפני השנה הזו? הוא לא חריג, זאת בעיה ידועה. אבל זה עולה. וזה, מה עולה? הנתון הקוצר הראייה. קוצר ראייה זה, בואו נפריד בין שני הדברים. יש עניין של עין עצלה, שזה אנחנו מדברים על בדיקות סקר בגיל הרך. עין עצלה זה בעצם מצב שמערכת הראייה שלנו לא מתפתחת כמו שצריך, ובעצם מדובר בעין שלא רואה טוב. וזה משהו שניתן למנוע. אם אנחנו מגלים בזמן על ידי בדיקות סקר, אז הילד מגיע לרופא, מטופל, ואנחנו יכולים לפתור את הבעיה לחלוטין. זאת אומרת שעין עצלה היא לא גזירת גורל. נכון, בדיוק. אפשר, אם אנחנו מאבחנים ומטפלים בזמן, אז אנחנו מונעים אותה. מה זה בזמן? כל כמה זמן? אז ההמלצה היום היא בעצם לבצע בדיקה, כל התינוקות שנולדים בבית חולים עוברים בדיקה ממש סביב הלידה, בדיקת רפלקס אדום, שבודקת שאין דברים קטסטרופליים שצריכים טיפול מיידי. אחר כך הבדיקה השנייה שאנחנו ממליצים זה סביבות גיל שלוש, לא, סליחה, גיל שנה, גיל שלוש וגיל שש לפני כיתה א'. כן. והמטרה של הבדיקות האלה הם באמת לגלות גורמי סיכון של עין לעין עצלה, ואם יש באמת עין עצלה, לטפל בה. ואז אנחנו פותרים את הבעיה. מה הטיפול? הטיפול בעין עצלה, יש לו כמה חלקים. בדרך כלל, אם צריך לתת משקפיים, נותנים משקפיים. יש טיפול ברטייה, שאנחנו שמים רטייה בעצם כדי לגרות את מערכת הראייה של העין העצלה. יש טיפול גם בטיפות אטרופין, שזה טיפול שבעצם גורם לטשטוש של העין הבריאה במקום הרטייה. אז פחות רואים את זה, ויש לזה אפקט דומה. כי ילדים צעירים לא כולם ססים להסתובב עם רטייה, חלק גם מעיפים את המשקפיים. זה נראה לעין, זה יכול להביך ילדים. נכון. יש גם טיפולים חדשניים בעין עצלה. אחת מהם חברה ישראלית בשם נובסייט, שקיבלה בחודשים האחרונים אישור FDA, אבל עדיין הטיפול ברטייה זה הטיפול הכי שכיח. אוקיי, בואו נעבור לדבר באמת על קוצר ראייה, מיופיה, שזה סיפור... כמו שאני מכיר לפחות את התחום, זה הולך וגובר. נכון. ומתרבה ונהיה נפוץ גם בגלל שימוש במסכים. מגיל האות. אז בואו נתחיל ככה. קוצר ראייה באמת זה מצב שהעין גדלה, והתמונה שאנחנו רואים מטושטשת. אנחנו רואים טוב לקרוב, בגלל זה אנחנו קצרי רואי, ורואים מטושטש לרחוק. והמספרים של קוצר ראייה בכל העולם עולים בשנים האחרונות, ועוד יותר, זאת אומרת, עלייה בעשרות שנים האחרונות, אבל עוד יותר באמת בשנים האחרונות, עם שילוב של כמה משתנים שמשפיעים על ההתפתחות של קוצר ראייה. גם השימוש הרב במסכים ועבודה רבה מקרוב, אבל גם הפחתה בחשיפה לשמש, אנחנו יודעים שחשיפה לשמש היא גורם מגן מהתפתחות קוצר ראייה. כי אתה בחוץ ורואה רחוק גם. גם, אבל לא רק. לא רק, גם השמש עצמה. נכון. מעניין. אנחנו לא יודעים בדיוק איך זה עובד, אבל אנחנו יודעים שילדים שחשופים לשמש לפחות שעתיים ביום, אז הם מוגנים יותר מלפתח קוצר ראייה. כמובן שיש גם נטייה גנטית, ולכן אנחנו לא יכולים לשנות הכל, אבל יכולים לשפר. מה לגבי המסכים? אז המסכים גורמים לכל מיני דברים. אנחנו יודעים ברמה הפסיכולוגית, ברמה של ישבנות יתר. מבחינת העיניים יש נתונים ששימוש יתר במסכים, כמו כל עבודה מאומצת לקרוב לאורך זמן, היא עוד גורם סיכון לפיתוח קוצר ראייה. ולכן יש המלצות להפחית את השימוש במסכים, גם לעשות הפסקות בשימוש, כמו שהאקדמיה האמריקאית בעצם רפואת עיניים הוציאה הנחיה, שאומנם היא לא מבוססת מחקר, אבל היא בעצם שומרת על העיניים שלנו מהשפעות אפשריות של המסכים, שזה חוק שנקרא 20-20-20. על כל שימוש של 20 דקות בטלפון, אנחנו עושים הפסקה של 20 דקות. עדיף להביט למשהו שהוא 20 feet away, שזה בערך 6 מטר. וזה... כלומר, לא להביט במקום למסך של הנייד לטלוויזיה. נכון. אנחנו אולי... וגם אנחנו ממליצים עוד דבר אחד, להחזיק את הטלפון יחסית רחוק, ועדיף להשתמש בטאבלט או מסכים באמת שהם יותר רחוקים וגדולים, ולא בטלפון שהילדים מחזיקים
מזל שהילדים שלי בבית ספר אחרת היו אומרים לי, אבא, אתה רואה? גם הרופאה המליצה שתקנה לנו טאבלט. מילה על עמותת לראות, שהיא בעצם הביאה את הנתונים הללו. נכון. אז עמותת לראות זה עמותה שמקדמת מניעת עיוורון בישראל, והשנה, לשמחתנו, רופאי העיניים ילדים, היא בחרה לקדם את נושא בריאות עיניים ילדים. יש להם המון הרצאות באתר שהוקלטו ממש החודש, עם המון מידע על בעיות עיניים שונות, על פזילה, על קוצר ראייה, ובאמת מה אפשר לעשות בצורה פרקטית ברגע שהבעיה מתגלה. נתונים זה הכל. דוקטור אלווית וולף, תודה רבה על הדברים האלה. תודה לכם. 13